לצד החיים ולצד המוות. שתי מילים שנאמרו בשקט, באדישות, ללא כל התרגשות. שתי מילים, מילים פשוטות, מילים קצרות. ברגע זה, העלה הורתה לי לגשת לעבר צד ימין, ואילו הוריי ושאר אחיי הצעירים פסו לצד שמאל. בחלקיק של שנייה יכולתי לראות את הוריי פסים לצד שמאל. ראיתי כיצד אחי הקטן רץ לעבר הוריי הצעירים, כף ידי לחצה וכף ידה של בת דודתי הקטנה. כשהגעתי לדוקטור מנגלה הוא שאל אותי, האם זו ביתך? באופן אינטנסיבי ללא כל מחשבה, את אשר אני אומרת אמרתי לא. ואז גם היא, בת דודתי, נלקחה ממני והועברה לצד שמאל. הוריי ומשפחתי בצד שמאל. אני רוצה לרוץ לעברם, אך לפתע אני מרגישה שמקל ארוך נתלה על צווארי. כשהייתה סבתא רבא שלי, חיה מושקוביץ, בת 19, היא גרושה עם כל המשפחתה מהבית בעיירה סטרימבה ברומניה. הם שהו 6 שבועות בגטו ביסטריץ', ומשם בטרנספורט ונסיעה שנמשכה 5 ימים לאושוויץ. עם סבתא רבא במשלוח היו אחותה ריסה, בת 21, אחותה גיטל, בת 15, אמא שלה רחל, בת 45, אחיה אברהם יהודה, בן 6, אחיה מנחם, בן 4, ואחותה פרומה, בת 3. אחיה הגדול, יוסף ואבא שלה, כבר מזמן לא היו איתם. מיד שיועדו מהרכבת באושוויץ הם עברו סלקציה. סבתא רבא, ריסה וגיטל נשלחו לעבודה, ואילו אמא שלה ושלושת הקטנים, אברהם מנחם ופרומה, נשלחו להשמדה. ריסה בת ה-21 חשבה שיהיה קשה לאמא שלה להסתדר לבד עם 3 ילדים קטנים, הרי יש לה רק 2 ידיים, והיא עברה לעמוד ליד אמא שלה ואחיה הקטנים. זו הייתה הפעם האחרונה שסבתא רבא ראתה אותם. עוד באותו היום הם עלו השמיימה. סבתא רבא ואחותה גיטל נשארו לבדם. 10 ימים הם היו באושוויץ ומשם הועברו למחנה עבודה בו חפרו בורות לטנקים. בוקר אחד, לאחר כ6 שבועות במחנה העבודה, ראתה אותם גויה כפרית צועדות חלושות וכחושות בדרכן לעבודה וזרקה להן לחמניה. גיטל הרים ברחו, שני הקטנים וההורים נלקחו ישר למוות והיא ושתי האחיות שלה נשלחו לעבוד. הם עמדו אחת אחרי השנייה בתור לקבל את המספר והם קיבלו מספרים עוקבים, כאילו משהו אחד ושתיים ושלוש. הם החזיקו אחת השנייה במשך שנה ומשהו פה באושוויץ ועברו גם מצעדות המוות וכל אחת מהן הן מספרות בראיון שיש להם של כמה שעות, כל אחת מספרת שהיא הייתה ממש ממש קרובה למות ופשוט הביחד החזיק אותם. מה לבר של המשפחה של חסידי גור מהשירי היום? נורא הייתה חנות גדולה למכר בתים וסחורות שהילדים הגדולים כבר ניסו ורק היא ואחותה הקטנה נשארו בבית ההורים. ב-1939 נכנסו הנאצים לעיר ומיד נשלו אותם מכל רכושם, כינסו את כל היהודים וכינסו את הנאצים. זוכרות שעמדו כולם יחדיו מפועלים, אבא בזקן הראש שתמיד רחם, אמא בחשב כפייה מודרת, אחותה קטנה, והיא ביד ביד. שישארו, מי שבירך שישאר פה. ישראל, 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 שומר. שומר ישראל, ישראל, שמו שרד ישראל, ישראל, שומר ישראל, שמו שרד ישראל, האומרים שמע ישראל, שומר זה יותר גרוע ממה שהיה שם, מהיר. טוב, אנחנו מתחילים.
לפתע גשם שוטף וחזק, ואילו הרשעים האיצו בנו לאמור, קלו מעשיכם ולא להרפות. הדבר היה כמעט למעלה מכוח אנוש. והנה אחד הנדקים שהכירני פנה אליי וצבח, האם תמשיך עוד לומר אתה בחרתנו ותשמח כבן לעם סגולה? ונהניתי לו על אתר, שאומנם עד היום לא אמרתי זאת בכוונה ראויה, אולם מעתה כאשר אגיד אתה בחרתנו מכל העמים, אכוון יותר ויותר ואגיד ואשמח בלבבי בלי שיעור גבול. מכיוון שראיתי משתומם ותמע על דבריי, הוספתי והסברתי לו, שבוודאי כך הוא הדבר, שאם לא שאתה בחרתנו מכל העמים, הרי הייתי עלול לפוח הופך גם אני לצורר, ומוטב לי להישאר במצבי הנוכחי, מאשר להיות כאחד מהם חס וחלילה, ואשרי חלקי. ניסיון חיי המחנה מורה לנו, כי יש בידי האדם חופש בחירת פעולה. מצויות דוגמאות רבות, מהן דוגמאות שיש בהן יסוד הגבורה, המוכיחות לנו כי אפשר היה לגבור על האפתיה, ולדכא את הרגיזות. אדם מסוגל לשמור על שארית של חירות רוחנית, של עצמאות המחשבה, אף בתנאים נוראים אלו של הרעה נפשית וגופנית. אנחנו שעמים במחנות ריכוז, זוכרים את האנשים, אשר היו עוברים מצריף לצריף כדי לעודד רוחם של אחרים, כדי לפרוס להם מפרוסת לחמם האחרונה. אולי הם היו מעטים, אך די בהם להוכיח, כי אפשר ליטול מן האדם את הכל חוץ מדבר אחד, את האחרונה שבחירויות אנוש, לבחור את עמדתו במערכת נסיבות מסוימת, לעבור את דרכו. ותמיד היו הזדמנויות לבחירה, יום יום, שעה שעה, נקראת על חדוך אחרות, אחרות שקבעו, אם תכנע או לא תכנע, לקוחות שאימו לשלול ממך את עצם אישותך, את חירותך הפנימית, שקבעו אם תהיה או לא תהיה, כדור משחק בידי הנסיבות, אם תוותר על חירותך ועל הדרת כבודך ותתגלגל בדמות אסירת טיפוסים. ביסודם של דברים, יכול כל אדם אף מנסיבות אלה להכריע בעצמו, מה הוא יהיה, מן הבחינה הנפשית והרוחנית גם יחד. יכול הוא לקיים את הדרת כבוד האדם שלו גם במחנה ריכוז. המורה שנית מוזמנת לקרוא דברים שכתבה אחות סבתה, אווה מירו, זיכרונה לברכה. תקרית בחיי, מאת אווה מירו. יש אומרים שכל החיים הם תקרית אחת גדולה. אני טוענת שהחיים מורכבים מכל מיני אירועים, כגון טובים, יפים, קשים, מאוד קשים, ושוב יפים וכך הלאה. הגלגל מסתובב. קורה גם שהחיים תלויים על חוט דק. התקרית שאני רוצה לספר עליה אירעה במחנה ריכוז אושוויץ, ערב ראש השנה 1944. אנו נמצאות ליד צריף שאז לא ידענו מה מטרתו. נשים מגיל 14 עד 40 מחכות לתורן, לחדר המקלחת, ואחר כך ישלחו אותנו למקום בלתי ידוע. אחר שעות רבות שחיכינו לבטלה, הגיע הסיום. קיבלנו פקודה להיכנס לאולם משונה. הכל היה מוזר ביותר. כולנו בבגדים טבעיים, כמו שאלוקים ברא את האדם וחווה. ארוחה אחת הייתה בקיבתנו במשך היום. דיברנו בשקט על האוכל כרגיל. כנראה שזה הרגיע אותנו. אט אט התרגלנו למצבנו. על מקלחת כבר לא חלמנו. המשכנו בסיפורים. למשל, לא יכולנו להיזכר אם באמת פרסו לנו לחם בבית כמו שרצינו או לא. ברגעים אלו נדמה היה שפורסים לחם, בלי סוף, פורסים ופורסים. שוב נפתחה הדלת, והנה חדר מקלחת. שמחנו שנוכל להתרחץ. חיכינו שוב בתור. בחדר היו רק מכשירים על התקרה, שתפקידם היה להטיז עלינו מים חיים. היום אנו יודעים ששני תפקידים היו לברזים, חיים ומוות. ברגע שהסתגלתי למקום, גיליתי שולחן באחת הפינות, ועל השולחן מונחת חבילה ארוזה בנייר עיתון. קסם לי מאוד לקחת את החבילה, אבל איך? הרי לאן, אין לי לאן להביאה. בכל זאת לקחתי. החבילה הייתה בידי, ואז עמדתי במבוכה. לא ידעתי את נפשי. אם תתפוס אותי חיילת אס-אס, עלול להיות נורא. אם לא יארגו אותי, אתבייש לפני החברות שגנבתי. מה לעשות? לגלות לאחותי? לגרום לה לדאגות? איך לצאת מחדר המקלחת? פתאום הייתי בטוחה שרק אחותי תעזור לי. היא כל כך טובה, אמרתי לה, קלריקו, גנבתי חבילה מהשולחן בפינה. אולי נמצא אוכל בחבילה? ארוחת הארבע של החיילות. למה עשית זאת, אחותי? אין לנו מספיק צרות בלי זה? אמרה אחותי והמשיכה לדבר. תורנו לעבור מתחת למקלחת. בואי, בואי, תצמידי את עצמך אל גופי ואלוקים יעזור לנו. קדימה. החבילה נרטבה,
אולם שתינו היינו בחוץ. פתחנו את החבילה, וארבע פרוסות לחם נתגלו לעינינו. לחם מרוח בדבש. דבש של ראש השנה. חילקנו את הלחם עם הדבש בין הסובבות אותנו. ברכנו על הלחם, וידענו ששומר ישראל לא עזב אותנו. בתנאים נוראיים ועל אנושיים, גילו היהודים גבורה ותעצמות נפש שאינן מתפסים. ולעיתים נדירות אף איזו למחות ולהטיח את האמת בפניהם של הצוררים יימח שמם. דברים על נקמת שמיים השמיע גם הרבי מבוהן, רבי משה פרידמן, בהגיעו לאושוויץ בפסח תשע"ב, כפי שתיעד מחבר אלמוני בתעודה ששרדה באושוויץ. כשהתפשט יחד עם כולם, נכנס לעולם המפקד הנאצי, הרב משה פרידמן ניגש אליו בתפסו בדש גדול, פנה אליו בגרמנית. אתם מוצרי העולם הנוראים, הנתעבים, אל תדאמו כי תשמידו את עם ישראל, עם ישראל יחיה לעד, ולא ייעלם במימד של היסטוריה. אבל אתם רוצחים שפלים, מחיר יקר תשלמו, ועד כל יהודי חף מפשע, תשלמו בחיי עשרה רוצחים. אתם תמחו ותעלמו מלאו. קרב יום הנקם, למנע השפוך מתחיל מתעבר ולא ימוצא מנוח. עד אשר חמתנו הבוערת תשפך עליכם ותשמיד את עם החיה שלכם. דברם נאמרו בקול עמוק ובכוח רב. הוא חבש את מגבעתו וקרא בהתלהבות רבה שמע ישראל. ויחד עמו קראו כל הנוכחים קריאות שונות. היה זה רגע של התעלות הנפש, שאין לו אח ודוגמה בחיי האדם. רגע המוכח את קשי העורף של היהודים. ראש הישיבה, הרב שרגא פוכטר, מוזמן לשאת דברים. עברנו דברים קשים. ראינו מראות מטורפים. איך אפשר לסכם שערות, מזוודות, משקפיים, מברשות, טורף. בכרם ביבנה היה פעם בשבוע ביום שלישי שהאברכים, התלמידים המבוגרים שלומדים בכרם ביבנה למדו עם אנשים שהיו מגיעים פעם בשבוע ללמוד מפתח תקווה ונתנו לי ללמוד עם אחד שקראו לו מאירי. מאירי. ואחרי שהגעתי לגבעת שמואל להיות ראש ישיבה, יום אחד הוא מצלצל אליי, והוא אומר לי, תגיד לי, אתם תצאו למשלחות לפולין? אמרתי לו, תשמע, זה כנראה שכן. הוא אומר לי, תשמע, אני מבקש לך דבר אחד, שתהיו באושוויץ, אז תקריא מכתב אחד שכתבתי. אמרתי לו, בסדר. אז אני מקריא אותו, מילה במילה. אדם בוגר, מבוגר, שהיה כאן, היה באושוויץ, קוראים לו צביה מאירי, הוא מפתח תקווה. מכתב לגיהינום. אל קצין האס-אס, מפקדו לשעבר של מחנה ההשמדה אושוויץ. סוף סוף הגיע הזמן שאכתוב לך מספר דברים. אתה מכיר אותי? אני האסיר לשעבר מספר 17724 מאושוויץ. אתה הובלת אותי, משפחתי כמו בהמות, ממש בקרון של בהמות, בצפיפות שלא תתואר, במשך שני ימים ולילות אל המחנה שלך, מבלי שתינתן לי אפשרות לקבל מים או לעשות צרכים. אפילו פעם אחת לא עצרתם במשך כל הדרך. אפילו לשבת לא היה לי מקום.
קבענו תור בקרון כדי שכמה מאיתנו יוכלו לשבת מדי פעם. זה אני שגררתי, נגררתי מהקרון החוצה באכזריות כשהגענו למקום היום ההוא, למקום הזה שקוראים אושוויץ. הופרדתי ממשפחתי, את רובם לא ראיתי יותר בחיים. הפשטתם אותי ערום והובלתם אותי תוך כדי מכות כמו עדר של אנשים מושפלים עד עפר, כמוני, למיון. הלבשתם לי את פיג'מת הפסים ונעלתם לי שתי נעלי עץ מליות, קועקה במספר 17724, ונזרקתי עם כולם למכלאת ענק שקראתם לה מחנה הצורנים. זה אני שהושפלתי בכל דרך אפשרית, עירבתם אותי ללא גבולות, קיבלתי דייסה מסלק בהמות בתוך סיר. איזה סיר? סיר לילה. חמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, ומעלות קדושים וטהורים כזוהר הקיע מזהירים לנשמות ששת מיליוני אחינו בני ישראל, נשים, נשים, ילדים וילדות שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו, שנטבעו ושנקברו חיים בידי הנאצים ועוזריהם באושוויץ, מיידנק, טרבלינקה, מאוטהאוזן ובשאר מחנות ההשמדה, ומסרו את נפשם על קדושת השם בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יעשתם את סדר כנפיו לעולמים ויצרו, ויצרו החיים את נשמותיהם בגן עדן תהיה מנוחתם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. גדל והתקדש מי רבה ועלמא דברך יראותינו נקמה אלחותי בחיי חון ובימי חון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. איש מי רבה מבורך לעלם ולעולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה בריחו לילה מכל ברכתה שירתה תשברתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמעיה וחיים טובים עלינו על כל ישראל ואמרו אמן. ישראל חי וקיים! עם ישראל! שירתה תשבחתם נחמתה,